מניח שכולכם שחקתם במשחק שצמח בצורה מדהימה בשנה וחצי האחרונה, Counter-Strike Global Offensive, ואלה שלא שחקו במשחק בטח שואלים את עצמם, למה המשחק הזה כל כך שונה ממשחקי First Person Shooters והאחרים שיש לשוק להציע? למה המשחק הזה צבר כל כך הרבה הייפ כשמשחקים כמו Call of Duty Advanced Warfare ו-Battlefield Hardline נותרו משחקים שכבר לא זוכים בקהילה הישראלית? אז בואו נתחיל שסדרת Counter-Strike היא אחת מסדרות ה-First Person Shooters הוותיקות ביותר שיש להם משחקי המשך עד היום. אז בואו נדבר קצת על ההיסטוריה של Counter-Strike, כדי לדעת איך הוא הגיע למקום שהוא הגיע אליו היום. הפעם הראשונה שבה העולם שמע את הכותרת Counter-Strike היה כאשר יצא מוד להווה משחקי ה-First Person Shooters, Half-Life. המוד יצא בשנת 1999 והציג משחקיות שלא נראתה עד אותו יום. משחק של 5 שחקנים על 5 שחקנים במערכת שמתגמלת את השחקן על ביצועיו וביצועי קבוצתו בכל סיבוב במשחק. במשחק היו שני קבוצות, הקונטר טרוריסט, שמטרתם על לנטרל את הפצצה שהטמינו הטרוריסטים באחד משני מקומות ספציפיים במפה, או לחסל את כל קבוצת הטרוריסטים לפני שהם יספיקו להטמין את הפצצה. וקבוצת הטרור צריכה לעשות בדיוק ההפך. עיקר מטרתה במשחק הוא להטמין את הפצצה באחד משני מקומות שמסומנים במפה, או להרוג את כל קבוצת הקונטר טרוריסט. בזמן שהמשחק היה פעיל, הוא היה הצלחה מסחררת. הוא הביא משהו רוח חדש לכל תעשיית הגיימינג, שלמען האמת, אפשר להגיד שהיא עדיין הייתה בחיתוליה. באותו הזמן המשחק צבר המון אהדה וכבר אז התחילה הסצנה התחרותית במשחק, ולכן כשיצא Counter-Strike Source בשנת 2004, הציפייה מהמריצים הייתה גבוהה. אך המשחק לא כלל שינויים משמעותיים חוץ משינויי גרפיקה, ולכן הרבה אנשים נשארו לשחק בגרסת המשחק המקורית. מאז ולף רצו לחדש את סדרת המשחקים המוכרת שלהם, ובשנת 2012 הם הוציאו את הכותר חדש בסדרה, Counter-Strike Global Offensive. המשחק כלל גרפיקה משופרת, מפות שעוצבו מחדש ביחד עם מפות חדשות. כאשר הכותר החדש יצא, הרבה שחקנים שעדיין שיחקו במשחק הראשון עברו לכותר החדש שנחשב לחידוש הכי מצליח שיצא למשחק. ובעוד שמשחקים גדולים כמו סדרת Call of Duty ובטלפילד הוציא את המשחקיות שלהם, Counter-Strike הציע משהו שכמעט כל שחקן יכול היה להתחבר אליו. הוא בכלל לא היה שם גדול בעולם משחקים בשנת 2012. הוא לא היה נכלל במלחמת הפנבויז של Call of Duty ובטלפילד. הוא היה משחק שהציע חוויה מעניינת לכל סוגי אנשים, גם לשחקני הקז'ואל וגם לשחקנים שרצו לקחת את המשחק למקום רחוק יותר, לקבוצות תחרותיות ופרסים בשווי מאות אלפים. שבאותו הזמן הדברים האלה נשמעים הזויים, אבל כן, המשחק סחף אחריו במשך שנים אלפי מרצים שנהנים מהמשחק, שנהנים ממאות הטקטיקות שיש למשחק להציע ומרמת המיומנות הנדרשת בשביל להגיע לרמה הגבוהה ביותר. זה בעצם מה שמשך את השחקנים למשחק הזה, בניגוד לכל שחקני ה-First Person Shooters שהיו זמינים בשוק באותו הזמן. אז זה הסרטון שלי להיום, תכתבו בתגובות האם שיחקתם במשחק ואם כן מה אתם חושבים עליו ואם שיחקתם בעוד מהזמן שהוא רק יצא או שנכנסתם למשחק רק עכשיו. ובנוסף להכל, ב-13 למרץ, שזה בעצם מצא יום שישי הקרוב, מתרחש תחרות ה-ESL1 בקטוויצה שנמצאת בפולין. בתחרות הולכות להשתתף הקבוצות המובילות בעולם בתחום, אז האם אתם הולכים לצפות בתחרות? כי אני יודע שאני כן. אז כן, זה הסרטון שלנו להיום, מקווה שנהנתם ויאללה ביי.